מזמור קט"ו. לא לנו, אדוני, לא לנו, כי לשמך תן כבוד, על חסדך, על עמיתך. למה יאמרו הגויים, איינה אלוהיהם? ואלוהינו בשמיים, כל אשר חפץ עשה, עצב בהם כסף וזהב, מעשה ידי אדם. פה להם ולא ידברו, עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו, אף להם ולא יריחון, ידיהם ולא ימישון, רגליהם ולא יהלכו, לא יהגו בגרונם. כמו הם יהיו עושיהם כל אשר בוטח בהם. ישראל בטח באדוני, עזרם ומגינם הוא, בית אהרון בטחו באדוני, עזרם ומגינם הוא, יראה אדוני בטחו באדוני, עזרם ומגינם הוא. אדוני זכרנו יברך, יברך את בית ישראל, יברך את בית אהרון, יברך יראה אדוני הקטנים עם הגדולים. יוסף אדוני עליכם, עליכם ועל בניכם. ברוכים אתם לאדוני עושה שמיים וארץ. השמיים שמיים לאדוני, והארץ נתן לבני אדם. לא המתים יהללויה, ולא כל יורדי דומה, ואנחנו נברך יה מעתה ועד עולם, הללויה.